בשעה שהקדימו ישראל נעשה למשמן, ירדו סמך ליבו של מלכי השרת וקשרו כל אחד מישראל שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד משמן. בני ישראל, משה רבינו קורא להם את ספר הברית, והאמירה שלהם, התגובה שלהם הייתה נעשה ונשמע. הקדימו נעשה ונשמע, ולכן זכו לשני כתרים, כתר כנגד נעשה וכתר כנגד נשמע. א', צריך להבין מה זאת אומרת ההקדמה הזאת, יותר מזה, איך אני יכול לעשות לפני שאני שומע? לא יכול לעשות לפני שאני שומע. אז קודם כל, מה פירוש הביטוי? מה פירוש ההקדמה? בני ישראל רצו לבטא בזה שהם הקדימו נעשה ונשמע. מה ההבדל בנעשה ונשמע, נשמע ונעשה? איך אתה יכול לעשות לפני שאתה שומע? ומה הכוונה של הדברים? ויתרה מזאת, אם עיקר הדבר הוא בזה שהם הקדימו נעשה למשמע, אז מגיע להם כתר אחד, על ההקדמה. מה הפשט שמקבלים שני כתרים? כתר אחד כנגד הנעשה, וכתר אחד כנגד המשמע. דברה ממשיכה ואומרת, אמר רב לזר, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, יצתה בת קול ואמרה להן, מי גילה לבני רע זה שמלאכי השרת משתמשים בו? דכתיב ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח, עושי דברו, לשמוע בכל דברו. אז כתוב על המלאכים, איך הם מוגדרים? עושי דברו, לשמוע בכל דברו. אז גם כאן, קודם נעשה ואחר כך נשמע. בא דמיון למלאכים. אז אנחנו שואלים, א', מה הרעיון של הקדמת נעשה לנשמע? ואיך בכלל אפשר לעשות אם לא שומעים? ב', למה שני כתרים ולא אחד? ג', מה הדמיון למלאכים? ועוד יותר מוזר, שבאותה סוגיה, באותה גמרא, והתייצבו בתחתית ההר, אמר הרב דימי בר חמא בר חסא מלמד שכפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם אתם מקבלים התורה מוטב, ואם לאו, שם תהה גבורתכם. הם אמרו נעשה מדינה, הם רוצים, הם זוכים כמו מלאכים, הם זוכים לשני כתרים. אמר, מה השאלה בכלל? למה צריך לקפות עליהם? למה צריך להכריע? הם רוצים! אז למה בן אדם שרוצה צריך להכריע? אז אנחנו שואלים ארבע שאלות. מה ההקדמה שנעשה ונשמע? למה שני כתרים ולא כתר אחד? מה הדמיון למלאכים? ולמה צריך לקפות את ההר אם הם אומרים נעשה ונשמע? לפני שנראה כמה שאלות, אני אשמח לשמוע מהציבור הקדוש. מה אתם מחפים לבינים, מה אתם רוצים להגיד? בבקשה. מה זה הקדמת נעשה ונשמע? מה זה אומר לנו, לעבודת השם שלנו? וכו'. ניס. אבל בפשטות הקדמה שנעשה ונשמע זה בעצם אומר שאני לא שואל שאלות. אני קודם כל, לפני עוד פשוט תגידי מה שאני מה לעשות אני אעשה. אני לא... עבודת השם במה אני אשמע. אז בשבילך המילה נשמע פירושו נבין. ואז אתה אומר, נעשה גם אם אני לא מבין. אחר כך יהיה לי בונוס של נבין. אז הפירוש של המילה נשמע, לפי מה שניסי רוצה להסביר, הכוונה היא נבין את הדברים. נבין, נבין, לא נבין, לא נבין, אבל בשביל זה באנו לעולם, וממילא אנחנו עושים את הדברים. אנחנו נראה משהו דומה לזה. במערן תכף נגיע. הסברים נוספים. לגבי העניין של זה
שמה? לעניין כגיגית מחייב, נגיע לזה בהמשך. כן. הם לא ידעו מה התורה, אבל הם ראו שיש יורד איזה משה רבנו עולה וכולי, נכון? לא הבנתי, מה אתה שואל או מסביר? אני רוצה לדעת, כי הם ראו את המעשים, כפי שאמרו נעשה ונשמע. איזה מעשה? כל הניסים שהיו? כן, ראו. בדיוק. אז אם הם ראו, אולי הם אמרו שהם רואים את כל הדברים האלה, זאת אומרת, כמו שריאן אומר, בכוזרי, שקודם כל ראו את מתן תורה, ואז משם אני קיבלתי, כמו שאמרתי שם ראש הרב, כי משם הוא קיבל כביכול, עם ישראל מכיר את הקדוש ברוך הוא. אולי ראו את כל הדברים האלה, ואמרו, נעשה ונשמע, אבל למה נעשה ונשמע? איך אתה יכול לעשות אם אתה לא יודע מה? בעצם זה שראית, אולי אתה מצליח להבין... מה הראייה יוצרת מציאות של נעשה ונשמע? מה הראייה יוצרת מציאות של נעשה ונשמע? כן. עכשיו שאלה ראשונה, מה זה נעשה ונשמע? כן. אבל איך הם יודעים מה לעשות? אתה אומר שהכוונה היא לא שהם עושים, אלא שהם מקבלים על עצמם אחרי שהם ישמעו שהם יעזור. זה מתחלק, זה ממש דומה לערכים, שמקבלים על עצמם, אז אתה מסביר שהמילה נעשה פירושו התחייבות לעשות אחרי שנשמע. בעצם אני מקבל על עצמי, קבלה, התחייבות. נגיע לזה. אני רוצה להתחיל דווקא עם המהלך של בית הלוי. צריך ללמוד את הסוגיות ההלכתיות.
על בעצם לימוד התורה שמוביל למעשה, נמצא בתוך המילה נשמע נעשה. כי המילה נעשה פירושו להקפיד על הלכה. אם אתה לא לומד מסכת שבת, אתה לא יכול להקפיד על הלכה. אתה לא לומד משנה ברורה, לכל שבת, אתה לא יכול להקפיד על הלכה. על המילה נעשה פירושו, נקפיד על ההלכה, ובמילא נלמד את כל החלק המעשי של התורה. המילה נשמע פירושו. נלמד את החלקים בתורה שהם לא מעשיים. בגלל שתפקידם להרחיב את החלק אלוקה ממעל. אז אנחנו מקבלים על עצמנו את מצוות תלמוד תורה גם בדברים שהם לא מעשיים בכלל. ישראל ילמד את כל דיני הקרבת החורבנות של כהן, למרות שבחיים הוא לא הולך לעשות את זה. אנחנו נלמד שנה שלמה מסכת גיטי ונברך את עצמנו שלא נעשה שום דבר ממה שכתוב שם. זה הנשמע. לימוד התורה שלא מוביל למעשה, כי יש לו תפקיד בפני עצמו. הוא רלוונטי. הוא לא רלוונטי לעשייה. הוא רלוונטי לקשר עם בורא עולם. ככל שאדם עוסק בתורה ומתעסק בתורה ומתקרב לבורא עולם עד הסוף, כי החלק הלוקה שממנו גדל, ממנו הוא נהיה רוחני. ברגע שהוא נהיה רוחני הוא מתאפק לבורא עולם, הוא נהיה אדם שלם יותר. אומר בית הלוי, אם היו אומרים את המילים נשמע ונעשה, אז הפשט היה, נלמד את התורה כדי לעשות אותה. אז הם היו מתחייבים רק על הלימוד המעשי. נשמע, כדי נעשה, אז נלמד את התורה בדברים שלא נותנים לדעת איך לעשות. אז אם אחד הולך להיות סוחר, הוא ילמד את סוגיית סוחר, הוא מסכים. אחד לא להיות סוחר, הוא לא ילמד סוגיית סוחר, הוא מסכים. אז אם היה, אם הם היו אומרים נשמע ונעשה, הפשט היה ללמוד תורה כדי לעשות. אבל כשהם אומרים נעשה ונשמע, אז הם אומרים במילה נעשה, נלמד את כל התורה המעשית, כי בלי זה אנחנו לא יכולים לעשות. אז את כל התורה המעשית אנחנו נלמד. עכשיו עוד נלמד. והמילה נלמד הבאה, באה לדבר על זה שאתה לומד דברים לא מעשיים. כי הלא מעשי הוא מעשי. הוא לא מעשי בשביל לעשות, הוא מעשי בשביל להידבק בהשם. שהיא לא יישומית, אבל היא רלוונטית. אין תורה לא רלוונטית לאדם, כי כל תורה מצמיחה את החלק הלוקה ממעל ומגדלת אותו ומקרבת אותו להשם. אז המושג תורה לא רלוונטית לא קיים. יכול להיות שלא יישומית, אבל בכלל לא משנה. אנחנו לא באים ללמוד עכשיו איך ליישם, אנחנו באים להתקרב להשם. וכמובן, גם איך ליישם. לכן בני ישראל מקדימים נעשה ונשמע, אומר בית הלוי. והנה ידוע את לימוד התורה בשני פנים. תשמעו טוב. אחד כדי לדע איך ומה לעשות. ואם לא ילמוד, איך יקיים. ולא עם הארץ חסיד.
אז זה צד אחד, לדעת מה לעשות, כדי שלא נהיה מהרצות. אבל יש עוד צד נוסף בלימוד, גם כן מצוות עשה לעצמו, וזה מה שהסברנו. גם אם זה לא ישים, זה רלוונטי, זה הופך את החלק הלא כממכר של גדול, אתה מתקרב להשם. ונמצא בין בחינות מבוא למצוות וגם תכלית בפני עצמה. שימו לב איך הוא מסביר לאור זה את הגמרא במנחות צדיק ט'. שאל בן דנה מנחתו של רבי שמעי את רבי שמעי. כבוד אני שלמדתי כל התורה כולה, אז אני כבר יודע ליישם, אני כבר יודע את ההלכות. למדתי כל התורה כולה. מהו שילמד חוכמה יוונית? האם אני יכול עכשיו, יש לי זמן פנוי, אני כבר יודע ליישם, אני יכול ללמוד חוכמה טוב יוונית? אמר לו, צא ובדוק שעה שאינה לו יום ולא לילה. בגלל שיש לך חובה להידבק באחר, להשמיע את החלק הלא טוב ממך. אז גם אם אתה כבר יודע איך ליישם, זה לא רלוונטי, תלמד. ביניהם היו אומרים ישראל נשמע ונעשה, לא היה במשמעות קבלתם על כל מצוות, אלא שמוכרחים ללמוד קודם כדי שידעו איך לעשות. אבל עכשיו הכוונה היא זה שני הדברים, ולכן הם מקבלים שני כתרים, כתר כנגד הלימוד המעשי וכתר כנגד הלימוד העיוני. איזה זכות יש לו. אם אנחנו לא מכירים בזכות הגדולה שיש לנו לשבת בבית מדרש, להגות בעיון בתורה, ועל ידי זה להתקרב למורה ולהיות אדם שלם יותר. יש בח מאוד חשוב. אמר רבי יהודה אמריו, בית הכתיב איש הרחם ויבד זאת, ואשר דיבר פי השם אלה ויגידה, על מה עבדה הארץ? דבר הזה נשאל לחכמים ולנביאים ולמלכי השרת, ולא פרשו. עד שפרשה הקדוש ברוך הוא בעצמו, שנאמר ביום השם הנוזבה מתורתי, אשר נתתי לפניהם ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. מה הכוונה? שלא ברכו בתורה תחילה. אז למה עם ישראל יוצא לגלות? כי הוא לא מברך בתורה תחילה. מה הכוונה? ברכות לא מאחור. בגלל זה הוא יוצא לגלות? בגלל זה מגיע לו עונש כזה גדול? על זה שהוא לא מברך בתורה תחילה? אומר הבא, נהיקה לצבוע טובה. למה יצא כזאת מלפניו להנישם בעונש גדול ורם כזה, אבל שלא ברכו בתורה תחילה? שהוא לכאורה אווירה קלה? תשמעו טוב, תשמעו טוב, כי יש פה מילים מאוד חשובות. ונראה דכוונתו התברך בעולם הייתה שנהיה עסוקים בתורה כדי שתתעצם נשמותינו בעצמות ורוחניות וקדושת מקום מוצא התורה. ולכן נתן הקדוש ברוך הוא תורת אמת לישראל במתנה שלא תשכח מאיתנו, כדי שתדבק נשמותינו בגופנו ברמח איברים ושסה גידים, ברמח מצוות עשה ושסה לא תעשה. אדם שלומד תורה, התורה והוא נהפכים להיות אחד. אני מתחברת לכל הגידים שלו, אני מתחברת לכל גופו, לכל איבריו. ואם היו עוסקים בתורה על הכוונה הזאת, היו הם המרכבה והיכה לשכינתו התברך. ממילא החלק שלא קמימה על גדל אצל כל אדם פרטי, ואם כלל ישראל לומד תורה, אז ממילא נשמע, אז ממילא התורה יורדת לארץ, וארץ ישראל נהיה קדושה. ברגע שהם למדו לצורך, מה הכוונה שלא ברכו בתורה תחילה? הם למדו לצורך אינטרס. כן, איך אנחנו מגדיר את זה? אבל אתה שעברו חוק זה ולא עסקו בתורה, כי לצורך הדברים הגשמיים לנעלתם, לצורך מסע ומתן, להתגאות, להראות חוכמתם, אז הם עכשיו לומדים.
נותנים את זה מתוך אינטרסים ושמים את עצמם במרכז, במקום לשים את השם במרכז. בשביל גאווה, בשביל להראות שאני חכם. אז ממילא אין שום קדושה. חלק האלוק הלא גדל לא אצלך כיחיד ולא אצל העם. ממילא אם החלק הלא גדל לא גדל, אין קדושה בארץ. אין קדושה בארץ, אז גולים מן הארץ. אז כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו שמים קדושה בארץ ישראל. אנחנו לא יכולים לחלק, לומדים רק בשביל עצמנו, לומדים בשביל הכלל. ולכן ברגע שהם לא למדו לשמה, אז נוצר מציאות שאין את הדבר הזה, אין את הקדושה הזאת. ממילא הם גולים מן הארץ. הנעשה ונשמע פירושו, נקיים את ההלכה ונלמד את התורה גם הלא הלכתית כדי לקרב את הדברים, כדי להתקרב לבורא עולם ולהפוך להיות אדם שלם. נקודה מספר אחת. הסבר מספר ראשון. הסבר שני. הילקוט ראובני ואין היה. אומר הילקוט ראובני, איך התאמו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע? ויהיו עקתי לשון הבא, העקתי נומלי ולא פאפי דאורייתא. היו צריכים להגיד כל דבר שידבר השם נעשה ונשמע, הוא עוד לא דיבר איתם. אז מה זה כל אשר דיבר? צריך להגיד בלשון העתיד, כל אשר ידבר. והשתקח דעת לא עטו, שמענו משמותיים קורא איתם. ומשום אחי כל אשר דיבר השם לנשמתים דילם, עד לא עטו לאל ונעשה. ואחר כל אחד ואחד מישראל, לכל אמנה כל אשר דיבר השם לנשמתים, עד לא יאיתו נעל מרובחו, שאמרו חזר מלמדים אותו כל התורה כולה, ומשביעים אותו, וקיימה. אתה יודע מה הכוונה נעשה ונשמע? בואו נראה את הרבסות ואז נסביר את זה. אני זוכר שכשהייתי נער, אבא שלי היה נשיא אוניברסיטה, ופעם הוא הביא איזה קרח מאוד מאוד גדול שמתאר את כל הקורסים שנמצאים באוניברסיטה. אני נראה ככה לפתוח, לדפדף, לראות מה לומדים שם. מה זה חוכמה? חוכמה תאמין, חוכמה בגויים תאמין. ובאמת ראיתי ביולוגיה, ופיזיקה, וכימיה, ודברים נפלאים. ככה עברתי רק על רשימת הקורסים וציור על כל קורס לקורס. אני חושב שקראתי את הספר הזה. ואז אמרתי לעצמי, רגע, רגע. אבל השאלות הכי גדולות, בעצם אני לא מוצא שום קורס עליהן. איך תהיה אדם טוב? איך תהיה אדם שלם? איך תחנך את ילדיך? זוגיות. כל השאלות היסודיות, אני לא מצאתי שום קורס עליהן. עד שהגעתי לקטע ברב קוק בעברת אלה. אומר הרב קוק בעין היה, כל דבר בטבע צריך הוא בהתחלה הקשה בלימוד, ואחר כך מתיישרים אל עשייתו. אבל מה שההכנה הטבעית גמורה בו, אין צריך לימוד מוקדם, כי אם האדם שט אל העשייה. תשמעו טוב. אתה יודע מה צריך ללמוד? כך נדבר על לימוד התורה, נבין אותו. אבל כל מיני נדבר על לימוד אחר. כך נלמד פיזיקה, מתמטיקה, אנגלית, כימיה, ביולוגיה. אני בעצם לומד דבר רחוק ממני, ועל ידי הלימוד אני מקרב אותו אליי. אז הוא דבר חיצוני ממני, ואני ממני מקרב אותו. אבל אומר הרב קוק, מה שנמצא, מה שההכנה הטבעית גמורה בו, לא צריך ללכת לאוניברסיטה ללמוד לאהוב את ילדיך. כי השם טבע את זה באדם. אז האהבה בין אבא לבן, השם טבע את זה בתוך האדם עצמו. אני לא צריך קורס שילמד אותי איך לאהוב את הילד. אולי יש קורס שילמד אותי איך לבטא את האהבה. לתת לו שוקולד כל יום, לא לתת לו כמה להעיר לו, כמה לא להעיר לו, אבל לא את האהבה עצמה, אלא איך לבטא את הדברים.
עניין, איך לבטא, איך לדבר, נגיע לזה בסוף השיחה. מה עושים כשיש חילוקי דעות? אבל זה כל זה, זה השאלה היישומית, לא מלמדים אותי את הקשר. כשבני ישראל אמרו נעשה ונשמע, אומר הרב קוק, אומר הילקוט דרורני, בני ישראל אמרו לבורא עולם, אנחנו מרגישים את הקשר. לכן אנחנו מסכימים לעשות. כי זה בתוכנו, יש לנו תחנה כפי לזה, יש לנו את הרשמה, זה לא משהו חיצוני, זה לא משהו שאנחנו צריכים ללמוד ורק אז נרגיש, אנחנו מרגישים. עכשיו אנחנו נלמד תורה כדי לבטא את הרגש, כדי להעצים אותו, להגדיל אותו, אבל החלק הלוק הממר כבר נמצא בפנים. זה נעשה ונשמע לפי הרבות, לכן אני מסכים לעשות, כי אני כבר מרגיש, כי זה אצלי, כי זה בתוכי, זה לא משהו פיצוני, זה האישיות שלי. השם ברא את האישיות של היהודי שהוא מחובר להשם. עכשיו הוא צריך לדעת מה עושים עם החיבור הזה. זה באלימות תורה. לכן הנשמע בא אחרי הנעשה. אז הנעשה לפי הרב קוק זה הקשר הנפשי. הנשמע זה הביטוי המעשי לקשר. אומר הרב קוק, זה גם הכוונה שכפה עליהם הר כגיגית. אם אתם מקבלים את התורה מוטב, הרי אתם מגלים את מציאותכם העצמית כפי שבאמת. אבל אם לאו שם תהיה גבורתכם, כי כל המציאות מתקוממת לנגדיכם, כי אתם מתקוממים מול עצמותיכם. אם אתה לא מקבל תורה, אתה פשוט מתנגד למי שאתה. יש לך כוח פנימי של קשר, אתה מדכא אותו, אתה מעמיד אותו, אתה יורד לך ברגליים. אז זה הכוונה של תפיית הר כגיגית לפי הרב קוק. זה לא הכוונה שהכריחו אותה. הכוונה היא תבין שזה מי שאתה. ואם אתה לא עושה את זה, אתה מתנגד למי שאתה. אתה הולך נגד הכוחות שלך. אתה מתמרד בעצמך. אתה שוטר את מי שאתה. זה ההסבר מספר 2. אז ההסבר הראשון היה הלכה. זה פירוש המילה נעשה. נשמע, נלמד מה שלא ילחבים. לפי הרב קוק נעשה שאנחנו מרגישים את הקשר. נשמע, ניתן ביטוי לקשר. עכשיו אני מגיע להסבר השלישי. מה? כי כבר הנשמה שלי כבר שמעה. יש לי את זה כבר. זה לא שאני צריך לשמוע ורק אז אני אתחבר, אני כבר מחובר. מהיום שילד יהודי נולד, מאותו יום הוא מחובר. מי שראה את התמונות, סליחה, בואו ניתן את השיעור לעילוי נשמת שני הילדים. מי שראה את התמונות ראה מה זה חיבור אלוקי של שני הילדים האלה שנספו ברמות בטרור הנוראי הזה. כמה אנחנו צריכים להתפלל לבורא עולם ולהוסיף ושומע תפילה שלא יהיה יותר דבר כזה. כמה דקות אחרי שהם עוברים עם קופת צדקה בכל הבניין כדי לאסוף צדקה. איזה תמימות של קדושה ראו על הפנים שלהם. איזה תמימות של קדושה. זה החיבור, זה החיבור. אז ממילא זה לשון עבר, אנחנו כבר מחוברים. כל תינוק שנולד, המלאך מלמד אותו את התנועה ומשביע אותו את הקיים, אז זה כבר נמצא בו. הוא רק מפתח את זה, הוא מוציא את זה לאור, אבל בפוטנציאל זה כבר נמצא בו. לכן זה לשון עבר ולא לשון עתיד. כן, בבקשה. לא הבנתי, למה צריך לחוב את הארי הגיגית? לא הבנת מה? למה צריך לחוב את הארי הגיגית? הכוונה היא אין לך ברירה, זה מי שאתה. אבל אם אתה צריך להגיד לי שזה מי שאני, אז זה כבר לא כל כך. אז זה לא מה? זה כבר לא כל כך אני. זה אתה, כי אתה צריך להבין שזה אתה. אתה צריך לדעת שאתה.
האישיות שלך, שלא יבוא לידי ביטוי נקודה. אז זה אתה. אבל הבחירה שלך עכשיו היא להבין מי אתה. זה בגלל שבמה מוצאים פה בישיבה, להבין מי אנחנו, ואיזה כוחות יש לנו. אז הכפה עליהם ארכגיגית זה לא להכריח אותם, הם באמת רוצים, אלא זה להסביר להם, אתם לא יכולתם גם אחרת. כי זה מי שאתם. אתם פשוט הקשבתם לכל הפנימי, אבל זה לא שאתם מכניסים את הכל הפנימי, הכל הפנימי כבר מוכנס, לכן זה לשון עבר. הסבר שלישי, המערן. אומר המערן, תשמעו טוב, כי גזירת השם יתברך על ישראל לעשות מצוותיו. וישראל נבראו על דבר זה, לעשות גזירת השם יתברך על שהוא גוזר עליהם, וזה הדמיון למלאכים, שהם נבראו לעשות שליחות בעולם, ולפיכך מקדימים נעשה למשמע. כלל הדבר, מה שהוא מחויב ומוכרח, הוא קודם לדבר שאינו מחויב ומוכרח. ולכן קודם העשייה, לפי שהעשייה היא גזירה מוכרחת, אילו השמיעה היא מצד המקבל היא אפשרית. בדיוק מה שנאמר פה קודם. אתה חייב לעשות את זה אם לעולם ירס. זה הכוונה כפה נאמר כגיגית. אם לא הייתם מקבלים תורה, אז אתם לא הייתם חיים, כי כל העולם היה נהרס. כל העולם היה רק בשביל שעם ישראל יקבל את התורה. וקבלת התורה היא הכרחית לקיום העולם. היא לא בונוס, היא לא התנדבות. היא לא אתה רוצה תקבל, אתה רוצה לא תקבל. בשביל זה באת לעולם? זה השליחות שלך, זה התפקיד שלך. אם לא, בשביל מה באת לעולם? להבין זה בונוס. אתה רוצה, תבין, אתה רוצה לא תבין. אתה לא מחויב להבין. לעשות, אתה מחויב. כמו שאדם לא יכול לחיות בלי חמצן. אז כמו שהוא לא יכול לחיות בלי חמצן, הוא לא יכול לחיות בלי תורה. אז ממילא קיום התורה הוא הכרחי. להבין איך בדיוק החמצן נמצא לדעות, ואיך המקורות עובדים, וכולי, זה בונוס. אתה רוצה, תבין את זה, אתה רוצה, לא תבין את זה. לכן קודם כל נמצא הנעשה, כי הנעשה הוא הכרחי. הנשמע הוא לא הכרחי. וזה מה שאומר המערב, שזה הכוונה. מה שכפה עליהם ההר, שלא יבוא ישראל, אנחנו קיבלנו התורה מעצמנו, ואם לא היינו רוצים, לא היינו מקבלים התורה. והדבר הזה לא היה מעלת התורה, כי התורה כל העולם תלוי בו. ואם לא היה התורה, אולי הוא חוזר לתוהו ובוהו. לכן התורה לא התקבלה כי עם ישראל רצה. אלא התורה התקבלה כי אין דרך אחרת. כי בלי זה אין עולם. ולכן מיד הגמרא אומרת, נא את נא הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. אם יקבלו ישראל התורה מוקדם, ואם לאו, יחזרו לתוהו ובוהו. האם נסכם שלושה הסברים. על הלכה בלימוד התורה ההלכתית. ב' נעשה פירושו אנחנו מרגישים, נשמע הכוונה אנחנו נותנים ביטוי לרגש, לפי הרב קוק, לפי המערן, נעשה כי את זה אנחנו מוכרחים, כי אם לא כל העולם יהפך להיות תוהו ובוהו. נשמע. הכוונה היא להבין, וזה בונוס. אתה רוצה כן, אתה לא רוצה לא. אז כשאנחנו יושבים ולומדים פה בישיבה, אנחנו בעצם מקיימים את העולם. כי בלי תורה אין עולם. מספרים על הרב קוק, שכשכולם הלכו לאכול במוצאי יום כיפור, הוא ישב עם חברותא ולמד. הוא אמר לחברותא שלו, עכשיו אף אחד לא לומד, איך העולם מתקיים? בוא נלמד אנחנו. ורק כשכולם חזרו כבר, אז הוא הלך לאכול.
חושבים שזו הסיבה למה השם עשה שינויי שעות בעולם. שבאוסטרליה יש זמן אחר מאשר מאיתנו וכו', כדי שלא יהיה מצב בכדור הארץ שאין תורה, שיהיה איזשהו שמן שינה שאף אחד לא יושב ללמד. ההבנה הזאת של תורה מקיימת את העולם? כן. בסגנון שלו, מדוע התחילה התורה את הדינים והמשפטים מיד לאחר מותורה דווקא בעניין עבד עברי? בכלל לא היה מצוי אז ולא היה שכיח, כי תקנה עבד עברי הוא תוצאה של פעולת גניבה, שאז הגנב מתחייב לשלם פי חמישה או פי ארבעה, ואם אין לו ונמכר בגניבתו, אז קודם כל היה צריך לפרט את העונש, ואם העונש לא קיים אז נדבר על ארבעה וחמישה, אז נדבר על כי תקנה עבד עברי. אם אין לו לשלם את ארבעה וחמישה, אז אתה קונה אותו. מה פתאום? מכל המצוות התחילו דווקא בנושא הזה של עבד עברי. אני מבקש להביא שתי תשובות ולהראות כמה הן כל כך רלוונטיות למה שאני אמרת. הרב צבי יהודה אומר, התחילו בעבד עברי כדי להסביר לך את הערך של חירות. להסביר לך כמה אתה צריך להיות אמיתי וללכת לפי האמת שלך, ולא להיות משובד לשום כוח אחר. היה לי נחת גדולה, החבר'ה היו אצלי בקידוש שבת שעברה, ושאלתי את החבר'ה, מה המצווה הכי מאתגרת שיש, שאתם נתקלים בה? מה הכנות גדולה מאוד? לא היה צריך לזה עכשיו לכל התשובות, אבל אחת התשובות שאמרו, זה לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. וברגע הראשון, מה זה מאתגר אותנו? אף אחד לא מאמין איתם שיש כוח אחר. הסביר הבחור ואמר, לא. כוח אחר זה לא דווקא אלוק אחר. כוח אחר הכוונה שאני לא אהיה משובד ללחץ חברתי, אני לא אהיה משובד לשום דבר אחר, לקנאה, תאווה, כבוד, שאני אשמע את הקול הפנימי שלי. זה מאתגר אותי, שאני כל הזמן אשמע את הקול הפנימי שלי. הנותנים לחכו את הבסיס לחינוך, אהבה ואמון, הקשבה, הבנה מה קרה איתו, ודרך אהבה, ודרך הקשבה, ודרך זה להגיע לזה. אז או בשביל חירות, או כדי לתת לך את היסודות, איך אתה מנחיל את ההלכה לילדיך על ידי אהבה ואמון. יש ירידות, יש עליות, אבל נמשיך בכיוון.